זהו. שאלה אם ביאה נישואין עושה או אירוסין עושה, זאת שאלה הגיונית. מה יש עוד להוסיף על ביאה? ביאה זה הגמר של יחסי אישות. אז מה יש להוסיף עליה? מדוע שהיא לא תעשה גם נישואין? זאת שאלה טובה. אבל אחר כך הגמרא מביאה ברייתא שהיא מאוד מוזרה. זה מהספרי, רש"י כותב שמהספרי, ויש שם באמת דברים שהם לא כפשוטם. ואז כתוב כאן, מה שפחה כנענית שאין ביאתה מאכילתה בתרומה, כספה מאכילתה בתרומה, זו שביאתה מאכילתה בתרומה, אינו דין שכספה מאכילתה בתרומה. וברור שהשאלה היא, מה שייך ביאה אצל שפחה כנענית. אבל האמת היא שיש פה דבר גדול, גם לגבי אכילה בתרומה וגם הקל וחומר, וגם השאלה של הגמרא אם ביאה אירוסין עושה או נישואים עושה, ונסביר את זה. אנחנו נחזור קצת על הראשונות, אני מקווה שהדבר הזה לא נמאס לכם. הרמב״ם בתחילת הלכות אישות, שמסביר את עניין האירוסין. והדבר, נגיד בקיצור נמרץ, את הדבר שאנחנו אמרנו עליו. כן, קודם מתן תורה, ידם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לביתו ועלה בינו לבין עצמו ותהיה לו לאישה. סליחה. לא גמרנו. משנתכוון שניתנה תורה, נצטוו ישראל, שאם ירצה האיש לישא אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה. זה מאוד מעניין מה שהביטוי שהרמב״ם מתבטא, הוא היה פילוסוף, והוא ניסה למצוא מילים שונות לדברים שונים, הוא מדבר על זה. הזכרת מורה נבוכים, מדבר על זה, על חשיבות הביטוי המדויק במורה נבוכים. יקנה אותה, ואחר כך תהיה לו לאישה. שנאמר, כי כך יש אישה ובעליה. זאת אומרת, לא שיקנה אותה, וכתוצאה מזה שיקנה אותה, היא תהיה לו לאישה, כמו שהגמרא מדברת תמיד על הוויה, שהוויה באישה זה האירוסין, אלא מה זה, ואחר כך תהיה לו לאישה, זה מילה של הרמב״ם, לא מילה של הגמרא. מה פירוש? או זה לא מילה שהגמרא דורשת מהפסוקים בתורה, כי ברור שהוויה תמיד זה קידושי. אז אם כן, מה זה תהיה לו, ואחר כך תהיה לו לאישה, אחר כך הוא יישא אותה, כן? זה הדבר, כי ייקח איש אישה, זה הקניין, ובא אליה, זה תהיה לו לאישה. אז אם כן תהיה לו לאישה, זאת הביאה. עכשיו, הרמב״ם כותב במצוות, לישא אישה בכתובה וקידושין. אז אמרנו סליחה על הדמיון הזה, אבל זה דומה להלכות שחיטה. מצוות עשה שישחוט מי שירצה לאכול בשר בהמה וחיה ועוף, ואחר כך יאכל. אז המודל דומה. מצוות בני נוח, זה שאסור לך בשר מן החי, אז אתה הורג ואוכל. בני נוח, מצוות עשה של התורה היא לשחוט מי שירצה לאכול. והנה, יש, זה דומה מאוד, הסגנון של המצווה דומה. לשחוט ואחר כך יאכל, לישא אישה בכתובה וקידושין. זאת אומרת, יקדש אותה וייתן לה כתובה, ואז יישא אותה. למה פה זה כתוב כך ופה זה כתוב כך? אפשר להגיד על זה שיעור גדול. כן,
שם כתוב לשחוט ואז לאכול, ופה כתוב לישא אישה בכתובה וקידושין, ולא כתוב שם לאכול על ידי שחיטה. יש כל ממש מגוון שלם של רעיונות, אם מישהו ירצה לדייק את הלשון הזאת. אבל על כל פנים, יש לישא אישה, שזה דבר מובן לגמרי לבד, והתורה חידשה את המושג המצוותי של כתובה וקידושין. דומה, לאכול בשר, כל אחד יודע מה זה. לשחוט זה חידוש של התורה שצריך ללחוץ שחיטה. לקחת אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, כל אחד מבין מה הרעיון, בועלה בינו לבין עצמו, זה ברור לגמרי. כיוון שניתנה תורה, נצטוו ישראל, שמרצה יש ליסה אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים, ועכשיו אנחנו מדברים על המצוות וההלכות של הקידושין. עכשיו, הדבר שאנחנו אמרנו, הוא המהות החברתית של קידושי אישה, ובעצם פה הדבר בא לידי ביטוי, והוא מאוד מאוד מעניין. מה הרעיון החברתי? רעיון שכשלעצמו, באופן מהותי, הוא לא קיים. זאת אומרת, אתם זוכרים? קניין קרקע. מה הקרקע יודעת מזה שקנית אותה? מה אכפת לקרקע אם ראובן קנה אותה או שמעון קנה אותה? אותו דבר לגבי אישה. כלומר, אישה יודעת שהתקדשה, אבל אין בה שום בעלות. זה בניגוד לקרקע. זאת אומרת, זה דומה לקרקע, אבל לא דומה, הרעיון דומה. אישה יודעת שהבעל קידש אותה, אבל אין לה בעל שום קניין בזה, ואתה קונה אותה. נו, ומה העניין של הקניין? כל העניין של הקניין זה רק שמקודשת או מאורסת, ואז הרי יש את איש, והבעל החוץ ובעלה חייב מיתת בדין, ואם רצה לגרש, צריכה גט. אז יש משמעות לזה, אבל המשמעות היא בעצם לא באישה, אלא משמעות הלכתית. לא כתוב פה שיש כאן איזשהו קניין שאדם יכול לעשות משהו עם האישה שהוא לא יכול לעשות קודם. עכשיו, קודם מתן תורה, האדם פוגש אישה בשוק, ואז נצטוו ישראל שאדם יקנה את האישה. אז אנחנו אמרנו שקודם מתן תורה, הנישואים לא היו חברתיים, אלא הם היו קשורים בין האיש ובין האישה. כלומר, מה שכתוב, יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד, שזה המצווה של קודם מתן תורה, ועל זה גם האיסור, ודבק באשתו ולא באשת חברו, שהוא המקור של איסור אשת איש אצל בני נוח, אז זה דבר שהוא בין האיש לבין האישה לבד. זה לא צריך הסכמה חברתית, זה דבר שקיים במודעות של האיש ושל האישה. רצה הוא והיא. זה בנוי על רצון של הבעל והרצון שלה. ועכשיו הם מכניסה לביתו ובועלה בינו לבין עצמו. אין שום צורך בהגדרת הנישואים שלהם כדי שהאוילם ידע שהם נישואים, הם יכולים להיות נישואים במחתרת. שניהם על אי בודד, אז הם יכולים להיות גם כן נישואים כמו אדם וחווה בגן עדן. חוץ מאשר המדרש שאמר שהמלאכים היו עדים. אבל אז השאלה האם המהות של הנישואים בעם ישראל שונים לגמרי. אנחנו אמרנו שהנישואים בעם ישראל הם עניין חברתי שנוגע לכל עם ישראל. אבל בואו נלך לאט לאט. זאת אומרת, אדם פוגע אישה בשוק אם רצה הוא והיא, כלומר הנישואים הם עניין שקיים בתודעה של האיש והאישה, ואחר כך אם מישהו לא רוצה הוא עוזב, אז זה בוודאי צריך להיות דבר שקיים בתודעה של האיש והאישה, וההמשך שכותב הרמב״ם בועלה בינו לבין עצמו אם הוא רוצה, וזה מחזיק כל זמן שאנשים רוצים, אף אחד לא צריך לדעת מזה. ברור שאם אדם לוקח
אישה שהיא בעולת בעל, אז בני נוח מוזהרים אליה, וכדי להרוג אותה, אז או שהקדוש ברוך הוא יהרוג, כמו שהוא אומר לאבי מלך, הנך מת על האישה אשר בעלת ואשר לקחת והיא בעולת בעל, אבל החברה לא ידעה את זה, אברהם אבינו הכריז על שרה שהיא אחותו. אצל עם ישראל, אז צריך יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה. אבל השאלה היא, האם יש גם ההיבט הראשון שלפני מתן תורה בנישואים? אדם קידש אישה, עכשיו הוא נושא אותה. אז האם כל עניין הנישואים הוא רק עניין של החברה כולה? כלומר, שהחברה אומרת שיש פה בית בישראל, כמו שכתוב אצל רות ובועז, או במה שכתוב ש לא יבוא ממזר בקהל השם, הפירוש הוא שלא יישא בת ישראל, אז יש זה משמעות ציבורית, מה שאין כן אצל בני נוח. השאלה אם יש גם את המשמעות, מעבר למשמעות הציבורית, גם דבר שמבוסס וקיים על בינו לבין עצמו. כן? אז האם הרובד האישי לגמרי קיים גם בדיני ישראל? המשמעות הפשוטה שכן, וזה מה שאומר הרמב״ם, ואחר כך תהיה לו לאישה, כמו שכתוב פה, כלומר תהיה לו לאישה בינו לבינה. נכון שהנישואים הם לא מתאפשרים באי בודד, נכון שזה צריך לדעת להיות דבר מפורסם, להיות דבר ידוע, צריך שיהיה בפני עדים, אבל יש את היסוד של בינו לבין, שבינו לבין עצמו בנישואים. מה שאין כן בקידושין. קידושין, כמו כל הקניינים, הם עניין חברתי. עכשיו, חברתי הכוונה של כל התורה כולה. אז יש, כשאנחנו אולי ערבבנו את הדברים, קראתי לשניהם חברתי, כשאני אמרתי על דבר שהוא נמצא בדעת האדם ולא במציאות, אבל כאן זה נמצא בדעה של האיש ובדעה של האישה, וזהו, ובתורה זה עניין חברתי. אז בהחלט יכול להיות שזה הפירוש, לישא אישה כמו בני נוח, לישא אישה בינו לבינה, אבל הוא צריך לעשות דבר שקשור לחברה כולה, וזה כתובה וקידושי. עכשיו, השאלה של ביאה היא שאלה כזאת. ביאה זה הולך עוד צעד אחד הלאה. כלומר, מה שכתב כאן הרמב״ם, שמכניסה לביתו ובועלה בינו לבין עצמו, הביאה היא לא דבר שהוא קיים רק בתודעה. מה שקיים בתודעה זה מה שכתוב כאן, שזה לא ביאת זנות. ואת ההבדל בין ביאת זנות לביאת אישות, הוא מה שכתוב כאן בהלכה ד'. אם רצה הוא והיא נותן לה שכרה ובולט עליהם הדרך והולך לו, וזאת הנקראת קדישה, וזה לא יוצר שום בעולת בעל, שום דין של מיתת בית דין לבני נוח. אז יש ביאה של קדישה ויש ביאה של של אישות, וזה תלוי בדעה, רצה הוא והיא מה. אז יש רצה הוא והיא פה לזנות, ויש רצה הוא והיא ליסה אותה. אבל עדיין הנקודה של הביאה היא דבר שהוא ממשי, שהוא לא קיים רק בתודעה. המשמעות שלו קיימת בתודעה. ההיבט המשפטי קיים בתודעה, כמו כל היבט משפטי. אבל הביאה היא דבר מאוד מאוד ממשי. עכשיו, כאשר מה אומרת הביאה הזאת? זאת ביאה שהיא מתחילה את החיים המשותפים בין הבעל ובין האישה. והיא דבר מעשי, היא דבר ממשי. אם הוא בינו לבין עצמו, אז רק הוא והיא יודעים את זה. אם זה פומבי שהאיש והאישה חיים ביחד, כן, וכולם יודעים שהם חיים ביחד, זאת נהיית משפחה חברתית. טוב, עכשיו אנחנו נוכל לאט לאט להבין את ההמשך. באחד משלושה דברים האישה נקנית,
בכסף או בשטר או בביאה. אז כסף ושטר הם מושגים חברתיים, דיברנו על זה בפעם שעברה. הכסף, דיברנו על כל מערכת הכסף, הכסף עצמו הוא כלום, וכל תפיסת הכסף היא תפיסה חברתית, תפיסה של חוב, שכל אחד צריך לקבל את הכסף ולתת תמורתו סחורה. החתם סופר כותב שזה המלך שיוצר את המציאות הזאת, שאסור לסרב לקחת את הכסף, אבל ביטקוין יוכיח שלא כך, שיש כסף שנוצר מהאוויר. היום התברר לאט שזה לא בדיוק כך, אלא כמו כל הדברים הטובים בעולם, אז גם הביטקוין עומד על איחוד האמירויות. אבל הדבר הוא שלא צריך שלטון. מה שחשוב זה שזה מקובל חברתית. שטר זה גם כן עניין של פרסום בחברה, ולכן הסברנו שההלכה של השטר היא הלכה חברתית, כלומר שטר הוא שטר כפי המקובל. ביאה. מה הרעיון שהאישה נקנית בביאה? מה מבחין את זה בין הסיפור הזה של בני נוח? התשובה היא שאצל הביאה של האישה היא, זאת עכשיו השאלה של הגמרא. זאת אומרת, כאשר עושים מעשה ביאה, אז יש לו שני רבדים. ביאה שהיא דבר מעשי, דבר ממשי מאוד, לא רק דבר שנמצא בחברה, אבל זה קניין, זה ליקוחים. זאת אומרת, יש איזו משמעות חברתית. האישה נחשבת כמאורסת לבעל, אבל זה גם דבר ממשי. זאת, זה מעשה ממשי. אז מה בעצם ההבדל, יכול להיות שמהו ההבדל בין הקידושין, בין האירוסין לבין הנישואים, שהנישואים הם דבר ממשי, אלא שהוא גלוי וידוע לכל, ואז הוא נעשה חלק מהמציאות החברתית, ואותו קידושין זה רק דבר חברתי, שהוא בעצם לא מציאות ממשית. אבל אם כן אומרת הגמרא, אני מבין שביאה תעשה נישואין, כי הביאה היא דבר ממשי, היא לא רק פעולה סובייקטיבית, היא לא רק פעולה במוחו של האדם, היא דבר, היא עשייה ממשית, והעשייה הזאת עושה קניין באישה, אז יכול להיות שזה עושה קניין אירוסין בלבד, או מכיוון שזה ממשי, זה דומה לנישואין. וזאת שאלת הגמרא, אם ביאה עושה אירוסין או נישואין. אבל יש פה דבר אחד שהוא מאוד חשוב. הרב שבתאי, לפי הרמב״ם, שהמבנה שהוא מציע, של קודם מתן תורה, אז אם ביאה נישואין עושה, אז מה ההבדל בין ההצעה הזאת לקודם מתן תורה? עדים, הוא כותב בפירוש. בועלה בינו לבין עצמו. ויקנה אותה תחילה לפני עדים. אבל התיאור הזה שהוא קודם כל מקדש ואחר כך נושא לא יהיה קיים. סיבת אחת. זאת אומרת, אני רוצה להסביר משהו. זה דבר שלקוח מדברים של הרבי הרשב. זה כתוב גם בדברים שהרב בלטניה אמר, אבל הרבי הרשב אמר דבר שפילוסופי המאה ה-19 דיברו לו הרבה, הרב שוקי יוכל לעזור לנו, היא בדיוק אמר את זה. השאלה אם יש בחינת זמן לפני בריאת העולם, קאנט אומר שלא. שלא שייך שיהיה זמן לפני שיש חומר. כי מה זה הרעיון של הזמן? הוא עניין של מרחק ותנועה, כן? ההגדרה של זמן זה המשך שלוקח לנוע מנקודה מסוימת לנקודה אחרת. כן? המרחק שגוף עובר זה המהירות כפול הזמן. עכשיו, או המהירות הגדרתה היא מרחק חלקי הזמן. אבל, אז לכן כל עוד שאין חומר אין זמן. אז לשאול מה היה לפני הבריאה, לפני בריאת החומר, זאת שאלה שאין לה ממשות. אבל הרבי הרשב כותב שלא כך, שיש שורש בחינת הזמן. עכשיו אני אסביר מה החידוש שיש. הרעיון של זמן משמש כמטאפורה. הדבר הפשוט הוא שהאנשים
שהיו בעולם, בהתחלה הם תפסו את בחינת הזמן, כי הם היו צריכים להגיע ממקום אחד למקום שני, ואז השאלה אם יוכלו להגיע לפני השקיעה או לא. אז יש לפני, כלומר, האם אני אגיע לפני השקיעה או שאני אגיע אחרי השקיעה? ואז הם פיתחו את הלוגיקה, והלוגיקה היא לפני שאתה טוען טענה מסוימת, אתה צריך לטעון טענה אחרת, כי אין משמעות לטענה מספר 2 לפני הטענה מספר 1. אז אני משתמש במילה שלפני, אף על פי שהקרונולוגיה כאן היא לא עניין, זה לא לפני, זה רעיון. רעיון שבנוי על רעיון אחר. אז אני לקחתי מטאפורה, זמן שהוא בעולם החומר, והעברתי את זה לעולם המחשבה, ועכשיו אני יכול להסביר את דברי טוב. 1, 2, 3, 4, 5, לפני שאתה עובר את זה, אתה צריך לומר את זה. כן, ממש כמו שאתה צריך ללמוד מקרא לפני שאתה לומד משנה, וללמוד משנה לפני שאתה לומד תלמוד. אבל הרשב, הרב הרשב אומר לא כך, שהדבר הוא הפוך, שהזמן בחומר שורשו בבריאה, הוא זה שיש סדר בבריאה, החל מההופעה הראשונה של הבריאה, מתחיל סדר השתלשלות וסדר של ספירות. אז אף על פי שזה לא בזמן מוחשי, כי אין עולם חומר, אבל זה שדבר צריך להיות קודם ודבר אחד אחר כך, אז הזמן הוא לא מטאפורה, הזמן הוא לא משל שנלקח מעולם החומר כדי להסביר את זה, כמו מבשרי יחזה אלוה, אלא הדבר הוא הפוך. העניין שלפני ואחרי הוא שורש בחינת הזמן. למה אני אומר את זה? למה כל הפלפול הזה? כי אז שני דברים יכולים להיות ביחד ממש, אבל יש שם לפני ואחרי. איזה לפני ואחרי? לפני ואחרי הגיוניים. אז אם כן, מה שכתוב פה יקנה אותה תחילה בפני בדין, ואחר כך תהיה לו לאישה, זה לאו דווקא קרונולוגי, שבתשע בבוקר יקנה אותה תחילה בפני עדים, ובתשע ודקה היא תהיה לו לאישה. לא, זה יכול להיות בבת אחת, אבל יהיה ברור שהסיבה שהיא תהיה לו לאישה, ממה זה מתחיל? מזה שהוא קנה אותה בתחילה בפני עדים. אז הדברים האלה קרו בזמן, בשעון שלנו, אפילו של השעון של גדולי היקס, בדיוק באותו זמן. אבל רעיונות כמו שמופיעים בראשונים אחרים, שאפשר לעשות חופה לפני הקידושין, זה הרמב״ם לא יקבל. זה לא כתוב פה. זאת אומרת, הנקודה היא, לא, זה השאלה שהרמב״ם לא יקבל את זה, האם באמת, אני לא יכול, למה אני יכול לעשות חופה לפני קידושין? מה הסיבה? אני יכול לומר, כי חופה היא לא אפיזודה. יש שני סוגים של תופעות שישנם בעולם. אחד סיפור, והשני זה מצב נמשך. למשל, בשר בחלב, מה זה? זה מצב נמשך של טעם חלב בבשר, ניקח את הדוגמה הזאת, לא את הדוגמה ההפוכה, טעם בשר בחלב, זה אותו דבר. טעם חלב בבשר, או שהרעיון הוא של מעשה, סיפור, אפיזודה, שבישלת בשר בחלב, מה הסיבה שאוסרת? הדבר הזה הוא שורש גדול למחלוקת הראשונים. הר"ן כותב של כל המקור של אפשר לסוחתו אסור, זה דבר שבגלל שבשר בחלב זה אפיזודה, בשר שבישלת בחלב זה סיפור, וכשהסיפור הזה עירה מה פסק ההלכה לגבי הבשר הזה, הבשר אסור. אז למה צריך שהחלב ייתן טעם בבשר? זה מה שהגמרא שלו במסכת חולין אומר רבה, כדי שיהיה דרך בישול. אבל בעצם מה שאוסר את הבשר זה הסיפור. אחר כך, גם אם בישלת את זה בהמון מים, קיבסת את זה, ולא נשאר בזה שום חלב,
מה תהיה התוצאה? שזה אסור. השאלה אם חופה זה אפיזודה, זה סיפור, כמו בבשר בחלב, או שחופה זה מצב. מה פירוש? מה זה חופה? שהאיש מכניס את האישה לביתו. ברור שגם כשהיא יוצאת מהבית, היא נשואה. אז מזה אני אסיק שחופה זה אפיזודה. זה מעשה. ברור מה זה אפיזודה? זה מעשה. זה היה בזמן מסוים. ואז באמת לא שייך שחופה תהיה לפני קידושין. כי כל המשמעות של חופה זה רק אחרי קידושין, אז לא יעלה על הדעת דבר כזה. איך נוכל להסביר שחופה זה יכול להיות לפני קידושין? כמו שאנחנו עושים בישיבה בסוכה. כן, ופה אולי תהיה ראייה מהרמב״ם. מה הרמב״ם אומר? מתי מברכים לשב בסוכה? לפני שהאדם יושב, הוא נכנס, עומד על פתח הסוכה, הוא מברך לשב בסוכה, ואז הוא יושב. כי הלשב בסוכה זה אפיזודה, זה אתה נכנסת לסוכה. אבל אנחנו, שאנחנו לא נוהגים כך, מה אנחנו סוברים? שמה זה ישיבה בסוכה? מצב מתמשך. אז אכן בכל רגע ורגע אני יכול לברך לשב בסוכה, כי אני יושב בסוכה. ועד רבה, הכניסה לסוכה זה לפני דלפני. אני צריך, זאת אומרת, זה לא תכף לעשייתם, אלא זה לפני כן. אני צריך לשבת בסוכה, ואז מה הברכה שלי מכסה? את המשך הישיבה שלי בסוכה. תפילין למשל. אז אני לא מברך על המקרה, אלא אני מברך על זה שהתפילין עליי, כך יש שיטות ראשונים. לכן אני יכול לברך על התפילין, גם לאחר שהנחתי אותם, כי המצב הוא מצב מתמשך. השלם, מה זה נישואים? מה זה חופה? לא מה זה נישואים, חופה. האם חופה זה מצב מתמשך, או שחופה זה אירוע? עכשיו, אם אני אומר שחופה זה מצב מתמשך, אז מה קורה אם האישה יוצאת מהבית? התשובה כמו בסוכה. מה קורה כשאדם יוצא מהסוכה? הוא גם יש בסוכות ישבו שבעת ימים. אז בעצם הדבר שיש פה, שאסור לאכול אוכל מסוים מחוץ לסוכה. אבל גם כשהוא לא בסוכה, הוא בסוכות ישבו שבעת ימים, הוא יושב בסוכה כי תשבו כאין תדורו, ולכן הישיבה היא גם כשהוא יוצא. הירושלמי מעניין שהוא אומר שמה זה ישיבה בסוכה, בסוכות תשבו, כמה דעת אמרת וירישתם אותה וישבתם בה. אז מה פירוש? שגם כשאדם מטייל בחוץ לארץ, עם עיקר מושבו בארץ ישראל, אז הוא יושב בארץ ישראל. השאלה מעניינת, האם אפשר לקיים מצוות ישיבת ארץ ישראל, כמו שרצה ויצמן. הוא אמר שהמקום הטוב לשבת זה שוויץ. ארץ ישראל זה טוב אידיאולוגית, מעשית, יותר טוב לשבת בשוויץ. הרעיון הוא גם כן כך. מדוע אני יכול לעשות חופה לפני קידושין? בדיוק כמו שאני הסברתי. אני יכול לעשות חופה והחופה היא נמשכת, ואז כשאני עושה קידושין, אז מה אני עושה? אני עושה קידושין, ואז האישה נשואה ממתי? מתי האישה נשואה? מהקידושין. עכשיו, האם הרמב״ם חולק לזה? הדרך היחידה שנראה שהוא חולק לזה, זה יקנה אותה תחילה. אבל אם אמרנו שתחילה זה עניין של תחילה רעיונית, תחילה לוגית, אז אולי גם לפי הרמב״ם אפשר לעשות חופה לפני קידוש. לכן אמרתי שהרמב״ם לא כותב, אבל בהחלט הוא יכול להסכים. בסדר עד כאן? טוב, אז שוב פעם, הנקודה של ביאה, שהביאה היא דבר ממשי. אבל זה דבר ממשי שיש לו משמעות של יחס. כלומר, כשאדם עושה דבר ממשי בדרך כלל, אז הדבר הממשי מתחיל ונגמר בדבר הממשי. העניין של ביאה, מאחר שאישה מתקדשת בביאה, פה
פה כתוב מכניסה לביתו, וחופה זה הכנסה הביתה. ואני כל הזמן מתלבט מה הרעיון של הכנסה לבית. הרי כל הראשונים האשכנזים למדו שחופה זה הבד הזה ששמים מעל הראש עם ארבעה מקלות. לא צריך להכניסה לביתו, ולכן לא צריך ייחוד ולא שום דבר. עכשיו, אם אני אומר שהחופה היא מהות קניינית, סוג של מעבר פאזה ביחסים בין האיש והאישה, אני מבין. אבל לפי הרמב״ם שכתוב מכניסה לביתו, אז בהחלט יכול להיות שזה מנוגד לבועלה עליהם הדרך, בועל אותה עליהם הדרך, זאת אומרת לא בבית. אז הרעיון של מכניסה לביתו, זה ההסבר של היחס ביניהם. זאת אומרת, זה יחס קבוע ולא ארעי. אז יכול להיות בהחלט שאם אדם מקדש בביאה, שהוא מקדש קידושין של תורה שהם יציבים מצד עצמם, כי אחרת צריך גט, אז אולי הביאה היא עושה אירוסין ונישואים, גם כשהיא בבית אביה. מכיוון שביאה שהיא לא על אם הדרך, אלא כדי לעשות, כדי לקדש את האישה, אז היא עושה נישואים, אבל פשוט לא קודש אותה לביתו. זאת אומרת, לכנוס לבית זה לעשות את זה כדבר קבוע ולא כדבר ארעי. עכשיו, לפי זה יצא דבר מעניין, שהכונסה לביתו זה היה שייך אצל בני נוח. הנקודה של כונסה לביתו בימינו, כשמקדשים קודם, אז למה צריך כונסה לביתו? אז באמת אם ביאה נישואים עושה, באמת לא צריך כונסה לביתו. אדם קידש אישה, אז הוא יכול לעשות נישואים גם בלי להכניס הבית, אבל מה זה נישואים? אז באמת השיטה האשכנזית שאומרת שהנישואים זה ארבע מוטות והגג הזה, זה נפלא ממש. זאת אומרת, אתה עושה כאילו הצהרה שעכשיו האישה נשואה וזה מספיק. לא צריך להכניס הביתה ולעשות את הקביעות מתוך הבית, אלא אפילו אלא ארבע מקלות והבד זה הדבר הרעי ביותר שיש. לכן אני חושב חופה התהרנית, מי שרוצה לעשות חופה תהרנית, לא להשתמש בחופות הקבועות שעומדות בבית מלון או באולמות חתונה, אתם זוכרים היה דבר כזה פעם, של אולמות של חתונה, אלא באמת זה הארבע מקלות והסמרטוט. רעיון הטהור, שבעצם הניסויים זאת הצרה, שעברנו מן המחויבות, של הקידושין לדבר אחר, שאנחנו עכשיו משפחה, ושם זה חברתי לחלוטין. אין לזה... אם זה חופת נידה, זה בכלל טוב. אם זה חופת נידה, אז בכלל. זאת אומרת, אם אני אומר שחופת נידה היא חופה, אז בכלל זה רק הצרה, זאת אומרת, זה נשאר בגדר ההצרה. יפה מאוד, יפה מאוד. זאת אומרת, זאת השיטה האשכנזית. אז הנה חינה, באמת נכון. השאלה אם שיטת הרמב״ם היא אחרת לגמרי או לא. אבל אני רוצה לדבר רגע אחד על ביאה, כי זה הדבר שאנחנו עומדים לדבר עליו עכשיו. השאלה לגבי ביאה, אם אני אומר שביאה זה סוג של קניין, אז ברור שהקניין הזה הוא לא, הוא אחת מהשתיים. או שאני אומר שהוא רק בבעל ואישה, מכיוון שביאה תיתכן רק בבעל ואישה, או שמבחינת רעיון הקניין הסמלי, ההצהרתי, אז יש כאן רעיון אחר לגמרי. מה הרעיון ההצהרתי? של שלטון. זאת אומרת, כאשר אדם בעל אישה, במיוחד אם הוא בא עליה בעל כורחה, כמו יבם ביבמה, אז יש פה לכאורה פעולה של שלטון, שאומרת, עכשיו הבעל שולט באישה. הסיבה לשלטון הזה היא מכיוון שנוצר קשר מוחלט בין הבעל והאישה.
עכשיו, כרגע לא אכפתי כל כך בעצם אם הבעל שולט באישה או אישה שולטת בבעל, אבל נוצר פה איזשהו דבר, איזשהו קשר, שהוא, יש בו איזושהי החלטיות, איזשהו דבר גמור. זה לא, כל השאר זה יהיה המשך. לכן אני חושב שזה הרעיון שאומר שגם בשפחה היה שייך ביה. זאת אומרת, מה הרעיון של עבדים? אנחנו אמרנו שבעצם אין קניין לאדם באדם אחר. לא שייך שאדם יקנה אדם במובן של בעלות על אדם. העניין של עבדות הוא דבר חברתי. זאת אומרת, זה מין הסכמה שקיימת במדינה או בחברה, שהקושי הוא העבד של הלבן, או שהאדם שנתחייב עבדות על איזושהי סיבה, הוא עבדו של האדון. אז לכן ביאה מתאימה מאוד לעניין הזה, שנוצר קשר בין האדון לשפחה, והקשר הזה הוא בביאה, וכל השאר, כל המשך הקשר הוא מכאן. כלומר, אין סיבה להגיד שביאה היא דווקא עניין של אישות במהותה. ולכן כשהגמרא מדברת על קניין של שפחה, אז זה לא שזה ביאה לא שייכת, כי לא שייכת באופן מהותי. אדרבה, זה היה דבר שהוא די אכזרי, אבל קצת דבר שהוא קשה להבין. אבל הרעיון של הקניין יהיה בו גם אלמנט ממשי במעשה הקניין. כלומר, זה יותר מאשר סתם דבר שעושים אותו כי הוא מקובל, כמו הביטקוין, שאף אחד לא ראה אותו ואף אחד לא ממשש אותו, אבל הוא קיים. והביאה זה דבר ממשי. והסיבה ששפחה כנענית איננה נקנית בביאה, זה לא משום שברור לי שביאה היא רק דבר של אישות, רק חיים משותפים של אישות, אלא באמת בהחלט יכול להיות שביאה היא מעשה ממשי שאי אפשר להחזיר, כי זה התרחש. ואז זה מעשה שמציין קניין. ואז השאלה באמת, מדוע שפחה כנענית לא נקנית בביאה? כי התורה לא ציינה את האפשרות הזאת. או שיש מיעוט, או שאין מיעוט, אבל על כל פנים, זה לא דבר שהוא מהותי בהכרח. ברור שאם שפחה כנענית, או עמה עברייה, כמו שהגמרא מדברת בתחילת קידושין, הייתה נקנית בביאה, אז היה מעמיד את המוסר שהרמב״ם מלמד פה, וגם פה בצורה קצת מוזרה, זאת אומרת, אז אדם יכול לבוא על שפחה כנענית, או אולי על עמה עברייה, כדי לצורך עבודה. אבל אם זה אפשר, זה אפשר. זה לא עכשיו התפיסה המוסרית שלנו נהייתה כזאת, התעצבה בצורה כזאת, זה בלתי אפשרי. אבל יש מקום לשאול מדוע זה בלתי אפשרי. ביאה זו דוגמה טובה למעשה שהוא בלתי הפיך, ואז בהחלט יכול להיות שביאה משמשת לצורך קניין כפי המקובל בחברה. אז זה יכול להיות או קניין של שפחה כנענית, או קניין של עמה עברייה, או קניין של אישה. וככה הרב גם יסביר את הביאה בקידושי אישה? בעקבות השאלה. הגמרא כאן? זאת השאלה. זאת אומרת, איך הרמב״ם יסביר? האם כך הוא יסביר או לא? אבל זאת בעצם כל הסוגיה שלפנינו. כלומר, השאלה אם ביאה אירוסין עושה, או נישואים עושה, היא בעצם אומרת דבר כזה, מאחר ששפחה כנענית איננה נקנית בביאה, אז באמת למעשה ביאה התייחדה דווקא לאנשים שרוצים להקים משפחה, אז ממילא ביאה היא לא סתם, כסף הוא מעשה קניין, בכל דבר, שטר הוא מעשה קניין, אבל ביאה לא. אז הנקודה היא של ביאה זה התחלה של קיום משפחה. אם ככה, אז ביאה נישואים עושה. זאת אומרת, אם אני אגיד שאת הדבר הזה בהחלט יכול להיות, שזה יגרום
לומר שביאה נישואים עושה, מכיוון שביאה היא התחלה של משפחה, זה בדיוק הרעיון של נישואים, שהוא לא בא עליה על אם הדרך והולך לו, אלא הוא בא עליה כדי שהיא תהיה אשתו, ויש איסור גט, זאת אומרת, הקודם ואחר כך, חלים פה במחת הזמן ביחד, אבל זה הסדר. זה אחרי שאנחנו אומרים שזה לא שייך, שזה לא שייך בשפחה כנענית. אבל אם זה היה שייך בשפחה כנענית, לא יכול להיות שביאה תעשה ניסויים. כי לביאה אין, ביאה היא לא רק התחלת האישות. אז גם באישה זה לא רק התחלת האישות, זה סתם קניין. אז לכן לא ייתכן שביאה ניסויים עושה. ברור? זהו, אני חושב שחלק מתאוותינו בידינו. עכשיו בואו נראה את הגמרא. היא באה עליו. ביה נישואים עושה או אירוסין עושה, נפקמינה ליורשה ולהתאמה לה ולהפר נדריה. היא אמרת נישואים עושה יורשה ומתאמה לה ומפר נדריה, והיא אמרת אירוסין עושה אינו יורשה ואינו מתאמה לה ואינו מפר נדריה. אז יש פה דבר שהוא קצת מטריד, אולי כן ואולי לא. מכיוון שיורשה או מתעמלה או מפר נדריה, זה בדרך כלל הצרור של ההלכות הנוספות שיש לנישואין על פני אירוסין. הקשר בין איש ואישה זה קומות קומות. הקומה הראשונה זה אירוסין, והקומה השנייה זה הנישואים, ובנישואים הכל נגמר. אבל יש הרי גם דבר אחר לגמרי, בין אירוסין ונישואין, עוד הרבה הבדלים. הבדלים של מיטת חנק ומיטת סקילה. סליחה. אז יכול להיות שסקילה לא תהיה גם לאחר, כבר דנו בזה, גם לאחר קידושי ביאה, כי היא לא בתולה יותר. אז אולי באמת זה הרעיון. שכל הגמרא אומרת נפקמינה, היא לא בתולה יותר, אז דיני בתולה אין לה, אחרי האירוסין זה רק ליורשה ולהתאמה לה או להפר נדריה. אז אולי יש אמירה כאן. היא אמרת נישואים עושה יורשה ומתאמה לה מפר נדריה, והיא אמרת אירוסין עושה אינו יורשה ואינו מתאמה לה ואינו מפר נדריה. מאי וכו'. אז עכשיו יש פה את הניסיונות של הגמרא להוכיח, ואז הגמרא מוכיחה ממה שכתוב כאן, וזאת סוגיה מאוד מעניינת. תשמע, וכבר שלח יוחנן בן בגבג אצל רבי יהודה בן בתירה לנציבי. שמעתי עליך שאתה אומר שהרוסה בת ישראל אוכלת בתרומה. שלח לו, ואתה היא, אתה אומר כן, מוחזקני בך שאתה בקי בחדרי תורה לדרוש בקל וחומר, היא אתה יודע, ומה שפחה כנענית שאין ביאתה מאכילה בתרומה, כספה מאכילה בתרומה וכו'. אז כותב רש"י, כספה מאכילה, דכתיב קניין כספו, הוא יאכל בו. זו שביאתה מאכילת בתרומה, כותב רש"י, כסל כדעתה חשת שביאה עושה נישואים, וניסית פשיט על ידי אכלה, תנפקלן בספרי מכל טהור בביתך יאכל. מעניין, הדבר הזה הוא תוירה בסיסית. כל מי שמדבר על הסוגיה הזאת, מדבר על ארוסה שהיא קניין כספו, ונשואה שהיא טהור בביתך. עכשיו, ברור שכשכתוב קידושין, שזה יהיה קניין כספו, זה בוודאי לאו דווקא קניין כספו, אלא כל דרך אחרת שהוא קונה אותה. ולכן אותו דבר לגבי שפחה,
כאשר שפחה נקנית בכמה קניינים, עבד כנעני נקנה בכמה קניינים, אז מדוע התורה מדגישה קניין כספו? מה זה חשוב העניין של קניין כספו? הרי להפך, הרי אם הייתה ביעתה, זה מאוד מעניין, באה עליה הכהן ולא קנאה בכסף, אינה אוכלת, דבעינן קניין כספו. זה לא נכון, זאת לא הסיבה. אתם ודאי שמתם לב לדבר הזה ברש"י. רש"י נותן את הסיבה הלא נכונה. זה לא שהיא לא אוכלת דבעינן קניין כספו, אלא מדוע היא לא אוכלת? כי לא השפחה שלו. איך היא תאכל? היא לא השפחה שלו. כן, רש"י כותב כאילו ולא קנאה בכסף, ולא קנאה. אם באה עליה כהן, לא קנאה, ומאחר שלא קנאה אינה אוכלת. מה פירוש קניין כספו? אבל זה הפירוש. קודם כל, שקניין כספו מייצג את כל הקניינים, ולא קנאה בכסף הכוונה, והוא לא קנאה בכלל, כסף זה המשל, כך צריך לפרש את זה, אחרת אין פירוש ברש"י. אם באה עליה הכהן ולא קנאה אינה אוכלת, דבעינן כספו, היא צריכה להיות קנויה לו, אבל אם הוא לא קנה אותה, אז היא לא אוכלת. וקידושים נמי לא תפסה בה, שתה מקודשת בביאתה, שרי כחמור. זה גם קשה. קידושים לא תפסה בה, כי הוא לא רוצה לקדש אותה בכלל. מה הוא רוצה? שתהיה השפחה שלו. אז צריך את הטעם שהרי כחמור? מה היה הדין אם שפחה לא הייתה עם הדומה לחמור? שפחה הייתה כמו גויה, או שפחה הייתה כמו יהודיה, שקידושים תופסים בה. יש קידושים מסוימים שתופסים בשפחה בעבד עברי, כן. אז, אבל זו הנקודה, הנקודה שהוא בכלל אין לו עניין לקנות אותה, הוא רוצה לקנות אותה לשפחה, לא לקנות אותה לאישה, אז מה זה קידושין נמי לא תפסי בה? טוב, אם יש לכם איזשהו הסבר למה שקורה פה ברש"י, אני אשמח לשמוע. אבל אני חושב שדברי רש"י האלה הם המפתח להבין את מה שהולך בתוך הגמרא. נו? רבותיי, בואו נשמע. אני מוכן לשמוע אפילו חצי רעיון. נשמע שיש פה אבא מינה, שהביאה באמת תקנה. הסברתי למה. כן, כן, מה שאמרה מאוד לפני כן. כן, אבל מה זה קשור וקידושין למה מתפסימה? ומה כתוב, לא קנאה בכסף, אינה אוכלת, זה בין כספו כאילו שצריך קניין כספו דווקא. וקידושין לא תפסימה, שתהא מקודשת, מה הולך פה? מה, למה רש"י העיר את זה בכלל? לכאורה זה רק יוצר בעיה בתוך החריקה בסוגיה. נכון. חריקה גדולה מאוד. איזה חריקה זה יוצר? של החוסר קשר, זאת אומרת, יש כאן שני דברים שבכלל לא דומים אחד לשני. דהיינו. ואישה מדובר על קידושין, וממילא ביאה שייכת בה, ובשפחה לא מדובר על קידושין. לכן זה משהו אחר. כן? אז בכלל לא שייך קל וחומר, לא שייך שום דבר. נכון? טוב, מה התשובה? אני חושב שיש פה רעיון מאוד מאוד מעניין. זה ממש מאלף, הדבר הזה, לפחות לאדם בן זמננו. זה מאוד מאלף. השאלה היא כך. אמרנו כבר כמה פעמים שעבדות היא עניין חברתי. משה פיינשטיין כותב שמדינה שאין בה, שלא אומרת שאין עבדות, אז אי אפשר לטהר ממזר על ידי שאדם ימחר לעבד עברי וייקח שפחה.
כי אין דבר כזה, לא עבד עברי, עבד עברי ודאי לא, אבל הוא גם לא לפי שיטת רבנותם, שממזר יכול לקחת שפחה, כי הוא קדש ועומד, אין שפחה. אז השפחה היא רעיון חברתי. האישות היא רעיון חברתי בעם ישראל. כלומר, מה זה משפחה? שאנחנו מכירים שהיא משפחה. אנחנו יודעים שהיא משפחה, אנחנו יכולים לדעת שהיא משפחה. זה העניין של העדות. אבל יש לי שאלה כזאת. מה בעצם הדבר הזה אומר? שגם קידושים וגם שפחות יש להם דבר משותף. וזה גרם לטעות. כלומר, אז אנשים שרואים את הסוגיה הזאת, והרבה מגדולי ישראל ביניהם, מנסים למצוא איזשהו קישור שיש בין אישה לשפחה כנענית. בוודאי שיש קשר, אם חופשה לא ניתן ללומדים לעלה מאישה, ששפחה כנענית יוצאת בגט, וגם עבד כנעני יוצא בגט. אבל אם אנחנו תופסים שגם נישואים, קידושין ונישואים, אני אדבר על המסגרת הזאת של קידושין ונישואים של התורה, לא המסגרת הפנימית של קידושין ונישואים, שזה האישה ודבק באשתו, אלא התוספת שהתורה הוסיפה לרעיון של לקיחת אישה, שהוא חברתי בהחלט, וצריך עדים גם בגירושין, צריך עדים, כמו שראינו. אז החברה אומרת, תשמע, האישה הזאת היא במעמד מיוחד לגבי האיש הזה. מה המעמד המיוחד? כן, הם לא כמו כל האנשים. זאת אומרת, היחס בין האיש לאישה הזאת הוא לא כמו היחס שבין האיש לשאר אנשים. זה נכון גם בשפחה כנענית, וזה נכון גם בקידושין. אז השאלה היא, האם אפשר להגיד ששפחה כנענית וקידושין זה שני סוגים של אותו דבר? זה גם נכון אבל בפרט. שמה שמבדיל ביניהם זה לא ההבדל, זה לא המעשה שעושים, אלא הדעת של האנשים. כמו בכסף, כשנותנים כסף זה יכול להיות מתנה ויכול להיות קידושין. מה הופך את זה לכסף קידושין? כוונת הצדדים. אז האם נעשה פה קידושין או שנעשה פה אישות, הדבר זה תלוי בכוונה. כך אפשר לומר. עכשיו תגידו, רגע, מה זה? תגיד שיש, שאין הבדל בין קידושין לבין שפחות? בוודאי שיש. בוודאי שיש. אבל כשאנחנו מדברים על דרך הקניין, דרך הקניין יכולה להיות אותו דבר. יכולה להיות אותה דרך קניין, לייחד את האישה הזאת מהנשים האחרות. לקשור את האישה הזאת לאדם הזה, לא מבחינה של בעלות, אלא מבחינה של איך החברה רואה את זה מבחוץ. וכשהחברה רואה את זה מבחוץ, מה שמעניין את החברה, זה הצורה שבה הדבר נעשה. מה שזה אומר ביחס שהמסוים שבין האיש לבין האישה, זה תלוי מה שדיברו ומה שהסכימו. דיברנו על הדיבור שיוצר דברים. אז יש דיבור שיוצר אישות, ויש דיבור שיוצר שפחות. למה הדבר הזה הוא לא נכון? מה ההבדל בין פרה לבין שפחה? כי פרה היא בן אדם, ולא שייך קניין באנשים. בבעלי חיים שייך קניין מהותי. זאת אומרת, לא רק חברתי, מהותי. רובינזון קרוזו שהגיע לאי, הפרות הם שלו. האישה היא לא של הבעל בכלל, וכן רובינזון קרוזו שפגש אישה, היא לא אשתו. היא אשתו, אמרתי שוב, בבני נוח, על כן יעזוב, אשתו כמו חווה, אבל היא לא אשתו בדיני ישראל. זה מה שהסברנו, כשאמרנו שגם הקידושין וגם השפחות הם עניין חברתי.
אז השאלה, אם כך הבינה גמרא שאפשר לומר שכאשר אדם קונה אישה, כלומר הוא אומר לחברה, האישה הזאת היא אישה מיוחדת, לי, אי אפשר לקחת אותה, הטקס עצמו יכול להיות אותו טקס מבחינה חיצונית, בין אם הוא לוקח אותה לאישות, בין אם הוא לוקח אותה לשפחות. מה ההבדל המהותי בין שניהם? אין. שוב, מבחינת התפיסה החברתית, אז היחס בין האיש לאישה של אישות זה יחס חברתי, והשפחות זה יחס חברתי. אלא מה הנקודה? זה מה שמסביר רש"י. השפחה לא, ומה שכתוב פה אני חושב ברש"י וקידושין, נמי לא תפסה בה, שתהה מקודשת לא בביאתה. כלומר להגיד דמיון כזה, שכאשר האדם יבוא לשפחה, היא תהיה שפחה כי המטריה הזאת של קידושין היא מכסה גם שפחות, אומר רש"י זה לא יכול להיות. מדוע זה לא יכול להיות? שהרי כחמור עמה דומה לחמור, ולכן יש הבדל מהותי בין ביאה לאישות לבין ביאה לשפחות. ביאה לשפחות היא לא תיתכן, לא מכיוון שהביאה לא מייחדת אישה לאדם, אלא סוג הדבר הזה של ביאה שהיא עושה מצב שהוא כאין קידושין, לא יכול להיות, שהרי כחמור עמה דומה לחמור, שלא שייך בו משפחה, שאין בו עניין של משפחה. עכשיו, יש שאלה לגבי גויה שהיא לא שפחה, האם יש איסור דאורייתא, לפי פשטות הגמרא ביבמות, יש איסור דאורייתא אם אדם נושא גויה, עובר על איסור דאורייתא. אם הוא חי איתה כשהם רווקים, אז אין בעיה. אבל כשהוא נושא אותה, אז יש כאן איסור דאורייתא, לא תתחתן בה. אבל הרי אין קידושין ביניהם, אלא מה הכוונה? שבדיני בני נוח הדבר הזה, הוא נושא אותה כמו שאדם נושא אישה בבני נוח. כלומר, הוא לא בועלה עליהם הדרך והולך לו, אלא הוא חי איתה בקביעות, ואז היא אשתו כדיני בני נוח. זה לא קובל אותה לשום דבר, כי בדיני בני נוח יכולה ללכת. אז אדם שחי עם גויה בצורה הזאת, אומר על איסור דאורייתא. אז עכשיו, אז יש בה מציאות כזאת, שהיא מציאות של כן קידושין. כן, היא מיוחדת לו. אבל היא לא עמה דומה לחמור, כי אצל הגויים יש משפחה, בהחלט שיש משפחה אצל הגויים, ודבק באשתו מה שדיברנו. למה אין אישות אצל שפחה? כי היא לא שייכת, היא לא יכולה להקים משפחה. בניגוד לאישה שיש משפחה, שפחה לא יכולה לקיים משפחה. עכשיו, המשמעות היא שכשיש לאדם אישה כמו אדם וחווה, זה לא דבר חברתי, דיברנו על זה, זאת עובדה. המשפחה היא עובדה, ולכן רובינזון קרוזו יכול לשאת אישה בדיני בני נוח. העבדות היא קיימת רק בתפיסה החברתית, אבל יש נקודה נוספת שהתורה אמרה. זה מעין רעיון שאומר, דע לך, מה זאת השפחות? השפחות ברגע שאנחנו מחליטים שאישה היא שפחה, לא שייך לעשות משפחה, לא בהיבט שבינו לבינה, ולא בהיבט החברתי, בהיבט החברתי בטח, אבל לא בהיבט שבינו לבינה. כלומר, כאשר אדם לוקח שפחה על איזה איסור הוא עובר, לא יקדש בבני ישראל. זה איסור של זנות מהותית, כי לא שייך בו אישה, לא שייך בזה אישות. אז לכן הסוג הזה של הקשר, שיש בין איש ואישה שיכול להיות אפילו עם גויה, לא ייתכן בשפחה. שרי כחמור, עמה דומה לחמור ואין לה משפחה. זה דבר מדהים מה שעשו פה, זאת אומרת, זה העבדות שהיא תוצר של החברה,
והיא לא הייתה בגן עדן, ואין דבר כזה, זה דבר שנוצר אחר כך בדורות, בעשרה הדורות אולי, שבין, אנחנו לא מצאנו עבדים בעשרה הדורות הראשונים, אנחנו מוצאים שלאברהם יש עבדים. אבל, ושפחה, מצרית ושמה הגר, מה? יש את הכללה של נוח. יש מה? הכללה של נוח. כן, אבל לא כתוב, כתוב עבד עבדים, אבל מה פירוש הדבר הזה? מה המשמעות? אולי המשמעות רק שהוא ישתעבד להם, כמו רב יעבוד צעיר. אבל שיש מציאות חברתית מסודרת של עבדות, שזה מוסד כזה של עבדות, זה ממש שיבוש גמור, לפחות בדיני ישראל, של צורת האדם. ולכן היא כחמור, עמה דומה לחמור, לא שהיא כחמור מבחינת הקניין שבה, היא כחמור מבחינת יכולתה ליצור משפחה. אז לכן לא יכול להיות קשר מסוג משפחתי בין אדון לשפחה שלו. טוב, עכשיו זה נפלא. שפחה שאוכלת בתרומה, מדוע זה? כאשר אני אומר ששפחה שאוכלת בתרומה, למה שפחה אוכלת? מי אוכל בתרומה? כהנים אוכלים בתרומה. בהמתו של כהן אוכלת בתרומה. למה שפחה אוכלת בתרומה? האם שפחה אוכלת בתרומה בגלל הקשר שיש בין הכהן לשפחה? קשר נפשי שיש בין הכהן לשפחה? בין אדון טוב לעבדים שלו? התשובה היא בדיוק להפך. וזאת הנקודה. כשאני אומר ש... או זאת השאלה פה. זאת אומרת, אדם קשור לשפחה שלו, כמו שאומר איוב, שהוא עושה את דין עבדו ודין שפחתו. אני לא התייחסתי לשפחה שלי כמו בהימה, אלא כשהשפחה קבלה, התלוננה, אני הגבתי, הייתי לצידה. אז השאלה, מה היחס שיש בין האדון לבין השפחה שלו? יחס משפחתי לא שייך בכלל, מכיוון שהיא משפחה אין לה. אבל אם יחס העבדות הוא יחס קרבה, אם נאמר שהיחס של העבדות הוא יחס של קרבה, לא קרבה משפחתית, אלא סוג אחר של קרבה, אז אני אומר שבת ישראל קרובה הרבה יותר מאשר השפחה. אז אם אדם, אם שפחה כנענית אוכלת בתרומה, אז ודאי שאישה אוכלת בתרומה. וזה הרעיון. זאת אומרת, יש פה רעיון לרבי יהודה בן בטרה, שאני בהחלט יכול לומר שהאדם ועבדיו זה סוג של קרבה. זאת אומרת, זה ממש דבר מדהים. כאילו הוא אומר, לא ייתכן, מה שאני אומר זה דבר קשה. השירה שמסביר פה זה דבר מדהים. לא ייתכן שאדם ישלוט בבן אדם כמו שהוא שולט בפרה. זה לא יעלה על הדעת. מה זה חייב להיות? הסכם וקרבה, כמו הייתי אומר, הניהול היפני. זאת אומרת שמי שעובד בחברה הוא חלק ממשפחה גדולה כזאת, והוא נמצא שם כל החיים שלו והוא לא יכול לצאת. זאת התפיסה של העבדות. ואז אני אומר, אם קרבה כזאת מאכילה בתרומה, שאין לה שום תוכן אלא בעצם התוכן התעסוקתי, המשפחה שיש כאן והיו לבשר אחד, בוודאי שהיא צריכה לאכול בתרומה. עכשיו, מה הרעיון? זה יכול ללכת רק עם דבר אחד, שכשאני מדבר על קניין כספו, הרעיון של קניין כספו הוא העניין של הקרבה. זאת אומרת, יש הבדל עצום בין קניין כספו של פרה לבין קניין כספו של שפחה. קניין כספו של פרה
אז ממש הפרה שלו, אז הכהן משתמש בתרומה, הוא צריך לאכול, הוא צריך להכיל את הבהמה שלו, אז כשבהמה אוכלת זה כמו שהוא אוכל. השפחה זה עניין אחר לגמרי, השפחה היא, יש לו יחסי קרבה אל השפחה, זה הרעיון היחיד שאני יכול להבין בעבדות. אז הוא אומר, היות ושפחה אוכלת בתרומה, כספה מאכילה בתרומה, אז הכסף של אישה והכסף של שפחה לא כל כך רחוקים זה מזה. אלא שהכסף של אישה הוא כסף משפחתי, והכסף של שפחה הוא לא משפחתי, אז עוד יותר. אז אם כן ברור שהאישה צריכה לאכול בתרומה, ארוסה אוכלת בתרומה. עכשיו כך, איפה העניין של ביאה נישואים עושה? זו שביאתה מאכילתה בתרומה, כי זה בעצם הרעיון. זאת אומרת, כאשר אמרתי ששפחה אין ביאתה מאכילה בתרומה, זה סוג כזה של קרבה שאי אפשר לבטא אותו בביאה. ביאה היא לא רלוונטית, וזה הרעיון. אישה היא גם קרובה, וביאה היא רלוונטית, וברור שהקשר החזק ביותר זה הביאה, ולכן אם שפחה שלא תיתכן בביאה אוכלת בתרומה, אישה קל וחומר. ומזה לומדת הגמרא שביאה נישואים עושה ולא אירוסין עושה. טוב, אני משאיר את הדבר הזה כך בינתיים כדי לעורר אתכם למחשבה. אני מבקש ללמוד יותר, הרבה, זאת אומרת, וגם בהמשך הגמרא. והשאלה אם המשך הגמרא הוא, כאשר אני אומר שיש חששות דרבנן, האם החששות דרבנן הם סתם, או שהם חששות דרבנן שיש להם קשר מהותי לעניין הנדון? זאת אומרת, אני חושב שהחששות דרבנן הם לא סתם אם יקרה זה, יקרה דבר אחר, אלא יש כאן אמירה מהותית. למשל, זה שחשש סימפון, או חשש שם התשקה, אז הכוונה שהאישה לא, אין לה קרבה שלמה לבעלה, אין לה קרבה אקסקלוזיבית לבעלה, ייחודית לבעלה, קרבה שמסלקת את כולם, היא עוד שייכת לה, למשפחתה. אז למה זה רק מדרבנן? למה זה רק מדרבנן? כי הדברים בתורה הם חתוכים מאוד מאוד, הם קצובים וחתוכים. מה שרבנן אמרו, ניקח את הרעיון הפנימי ונראה מה יוצא מהדבר הזה. זה תמיד הרעיון של דרבנן. זהו, אני מאוד אשמח לשמוע מחשבות שלכם על הדבר הזה. שוב, זה שזה שטויות, זה הכי טוב. אם תוכיחו שהכל הנכון, אז ננסה למצוא משהו חדש. אבל הנקודה הזאת שגם שפחה היא סוג של קרבה, מאחר שגם האישה זה דבר חברתי וגם השפחה זה דבר חברתי, אז אנחנו לא מזדעזעים מזה שהחברה רואה שהאדם הזה קרוב לאשתו, קרוב לבניו, קרוב לעבדיו. ואז אני יכול להשוות את סוגי הקרבה האלה, אבל אדם לא קרוב לפרה שלו. אבל יש כאן איזה פרדוקס, כאילו, איך שרב הסביר, שדווקא באותו קל וחומר, הגמרא מסבירה שביאה זה בכלל לא שייך, וכסף זה הכי שייך. מה פירוש? זאת אומרת, ביאה זה בשפחה לא יכול לעבוד. אין קשר, זאת אומרת, כי זה סוג אחר של מערכת יחסים לגמרי. לא, אני לא חושב. אני חושב שזה פשוט כאילו עד כאן כזה. הקרבה בין אדון לשפחה שלו, איפה נעצרת? בהקמת משפחה. אז זה ציר אחד כאילו. מה? אז הכל על ציר אחד? כן. כל הדברים? קרבה בדיוק. יש קרבה, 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 עד שמקימים משפחה. ובכלל בימינו שני גברים יכולים להקים משפחה.
ואסור אפילו לדבר על מה זה משפחה, שזה אבא ואמא. זאת אומרת שבאמת, לא, אני מדבר על הרעיון המופשט שיש פה, שמשפחה זה סוג של קרבה שהיא הולכת ועולה, והדבר הזה יש לו ביטויים במקרא, אחי. מה זה אח בדרך כלל? זה מישהו בן לאותם אבא ואמא, אבל אחי זה גם צורה של קרבה, של קרבת רעיון, קרבת הדעת. כתוב, משל למלך בשיר השירים, שהייתה לו בת וחיבבה, אז הוא קרא לה אחותי, ואחר כך הוא קרא לה אמי. אז בהחלט קרבה, המשפחה זה סוג של קרבה שהיא המקסימום, הקרבה הגדולה ביותר. אגב, בואו אני אספר לכם דבר ששמעתי רב אליעזר פלצ'ינסקי, דבר נפלא. משל למלך שהייתה לו בת, לא זז מחבבה עד שקרא אחותו, לא זז מחבבה עד שקרא לו אמו. אז הוא אומר, כל דרך האדם, את מי הוא אוהב יותר? את הבת שלו או את אמא שלו? ברור שמהי דרך העולם, שאדם אוהב את הבת שלו יותר. אז מה ברור שלא זז מחבבה עד שקרא אחותו, לא זז מחבבה עד שקרא אמו. אז הוא אמר, נכון, את הבת אתה אוהב הכי הרבה. אבל אם הבת מתנהגת לא בסדר, אתה בא אליה בטענות. אחות, אתה אוהב אותה פחות, ואתה בא בטענות רב שבתאי, לא שומעים אותך. שוקי, אתה מתכתב עם הרב שבתאי? נראה כמו הפסקת חשמל. כן. אבל מצד שני הוא לא התנתק. נכון. אבל יכול להיות שיש לו גיבוי, גיבוי למחשב. הבנתי. לא הבנתי את הקשר בין החצי הראשון של השיעור לחצי השני. לא שואל אותי, אני בכלל בסוגיה. דבר עם מרון. היה קשר בין השאלה אם ביאה ניסויים עושה לבין השאלה של איך אנחנו משווים בין שפחה לאישה? נראה לי שזה משהו שהוא עוד לא אמר. נראה שחשמל חזר.
מי זה היהודי הזה, רב אליעזר פלצ'ינסקי? זה חסיד, זוכר שהוא מבוגר? לא יודע, לא שמעתי את השם. חיפוש אהרון? לא נראה לי שיהיה אותו. טוב, אולי נצא פשוט מהשיעור? נראה שהחשמל חזר אבל. או, הנה. הנה. אנחנו עדיין כאן. שאלה אם אולי הוא יזניות. הנה, אנחנו כאן. מה קרה, היה הפסקת חשמל? שומע? מה קרה? או. שומעים? אנחנו שומעים את הרב. יופי, אוקיי. אנחנו במתח, הרב התחיל על אימו. אז אמרתי שטבעת אדם אוהב הכי הרבה, אבל יש לה, אם היא לא בסדר, יש לו טענות עליה. לאחותו אדם לא בא כל כך בטענות. אדם בא פחות בטענות לאחותו. האמא, אדם אולי אוהב פחות, אבל הוא לא בא אליה בשום טענות. אז עם ישראל בהתחלה היה כמו בת. הקדוש ברוך הוא היה בטענות, אבל ככה הטענות גדלו כל כך, אז לא זז מחבבת שקרא אימו ואמר, טוב, אני לא בא אליה בטענות יותר. וזה הדבר. אבל זה רק מראה שיש מנעד, שהוא בין המנעד שישנו בין קרבה רגילה וחברות וקרבה משפחתית. ויש דברים שהם בגדר של משל, כמו המשפחה, כמשל היחס שבין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. בני בכורי ישראל, ויש דברים שממש, שהם מבחינה של שורש, ולכן שפחה, כל הרעיון הוא ששפחה היא לא בעלות, זה כל הדבר. אלא שפחה זה עניין חברתי. אגב, זה אותו הרעיון גם במלכות, מכיוון שגם המלכות היא עניין חברתי, ולא דבר ממשי. אז, אבל, האם אני יכול גם לדבר על המלך במובן הזה, אז יש דבר כזה שקראו למלכים אבי בספר מלכים. אז הנקודה היא שזה ספקטרום של יחסי קרבה, שיש זה ציר, וזה אותו הציר, זה ציר אחד של יחסי הקרבה, שהוא קיים אצל אישה וקיים אצל שפחה. והנקודה היא ש אישה יותר קרובה מאשר שפחה, ולכן לא מובן איך שאישה כספה לא מאכילה את הבתרומה. זה הרעיון. וכמו נלמד את זה אחר כך, האם הארוסה, האם אפשר לומר שארוסה היא גם כן כך? זאת אומרת שארוסה היא גם יותר קרובה משפחה. הרי הרוסה יש, דיברנו על זה שהרוסין הם הסכמה חברתית במהותה, ובוודאי שהרוסין הם במצב של קרבה יותר מאשר שפחה. זהו, אז אם כן הקל וחומר הוא קל וחומר שעובד, מכיוון שנראה שמה שאוכלים בתרומה זה מחמת יחס הקרבה. הגמרא דנה בכסף שהיא מחופה או לא, זה נדבר בעזרת השם בפעם הבאה, אבל בואו, אני באמת אשמח לשמוע מכם את המשך הסבר הברייתא. אני חושב שהדברים שלנו הם פשוטים, לא, אפילו לא חדשים, אז רק צריך לראות את המשך הסבר הגמרא לאור זה. טוב רבותיי, אז כל טוב לכם, וניפגש שוב בשבוע הבא. מה התוכניות? אתם עדיין עוסקים בסוגיה הזאת השבוע? או שאתם כבר עוסקים בפורים? לא, לא. לא, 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 לא
קצת שגרה זה דבר טוב בימינו. מצוין, ברוך השם, זה שיקול מאוד נכון. אוקיי, אז כל טוב, להתראות. פורים שמח. תודה. פורים שמח מאוד מאוד. כל טוב.